כולם אוהבים פה את כולם, אבל בואו נראה תמונת היום ונראה אם נוכל ללכת מכות. שימו לב, תמונת היום, חברים חוזרים לבנות, היום אושרו תוכניות לבניית יישוב קבע במגרון והקמת יישוב חדש למפוני עמונה לאחר מאבק, המנהל אישר, בניית 300 יחידות דיור חדשות במועצת בית אל, מטה מגרון מברך על קבלת ההחלטה, וקלמן אתה רוצה לברך את הממשלה על ה... על הבנייה, על העמידה בהתחייבויות. שביטוי שאומר מעמידים אדם על חזקתו. כן. אז מעמידים ממשלה על חזקתה. והממשלה עד היום בכל ענייני הבנייה בחזקת שקרנית. כל ההודעות שיצאו עד היום, לך אחורה, כל חודשיים, 2,000 יחידות דיור, 3,000, לא הייתה פעם אחת שזה היה נכון. כשיקומו היישובים האלה, נברך. תראה מה זה, תראה, לפי מה שאומר פה קלמן, אתם בכלל, אתם צריכים לברך, לחזק את הממשלה הזאת. זה ממשלת שמאל, לא בונה. עוד לא נולד הקלמן שיגיד, איזה יופי בונים. תמיד היה ימין... לא, כי נולד היריב שיגיד, אוי אוי אוי, לא בונים. לא, אני תמיד אגיד, אם לא בונים, אני אגיד שלא בונים. שהייתה הקפאה, לא בנו. כאן יש לא רק בנייה, יש כאן בנייה של שתי התנחלויות חדשות. זה דבר שלא נעשה מאז שנות ה-90. זה מאוד חמור, זה מאוד ימני, זה מאוד משנה מציאות, זה מאוד יקר, זה יעלה בהבטחה, אתם יכולים לגלח לך, אין שום בעיה, אני נאמן לאמת שאני מכיר. אם אכן, תראה, אני לא יודע, מחר יוציאו צו ויקפיאו את הבנייה, אז קלמן צודק, אבל כל עוד ממשיכים קדימה, שתי התנחלויות חדשות, זה משמעותי מאוד על כל מה שקורה באזור הזה, וגם על הכיס שלנו, כי זה המון כיס. אני מבינה שזו הפינה המסורתית בתוכנית שבה אתם מתווכחים מבונים מספיק או לא בונים מספיק. כי אם אני יותר מדי, אני לא מוצא את האדם את הרגליים. אני אסביר, קלמן, אני בא ויכוח. קלמן אומר שאני מגן על הממשלה, למרות שהיא לא בונה מספיק ובכלל לא בונה. הבנתי. קלמן אומר לא בונה, יריב אומר בונה. זו פינה קבועה פשוט, הם כל הזמן מדברים על זה. אני אומר בונה ואני אומר נתניהו. תבהיר את עצמך. אוקיי, בבקשה, תבהיר. אני אבהיר עוד טיפה. כן. לי מפריע שהממשלה משקרת. תגיד לי, תן דוגמה. תן דוגמה. יפה, שאלה טובה. חודש ינואר האחרון. חלק בינואר, חלק במרץ, באו ראש הממשלה ושר הביטחון והכריזו על בניית 3,000 יחידות דיור ביישובים עירוניים. מעלה אדומים, יש בקרני שומרון, יש בביתר עילית, יש בכל המקומות האלה. 3,000. 9 חודשים עברו, הם לא הוציאו מכרז לזה אפילו. אז אני לא מאמין להם. אני רוצה לחדד את התהיות של דנה יקירתי, חביבתי ואהובתי, ולומר כך. לפני כמה ימים ראיתי את גלעד ארדן מתראיין בטלוויזיה ואומר באופן עובדתי, מתמטי, לוגי, אינסופי, טרנסנדנטי, בנימין נתניהו בנה כמו שאף אחד אחר לא בנה לפניו. כן, אני שמעתי את זה, כן. ואז אני שומעת את קלמן כאן, ואני אומרת, זה לא מסורתי. אז הוא יגיד לך שזה תוכניות? לא מדובר. אז הוא משקם. לא, הוא אומר שזה לא משקרים. רק בשנה שעברה למס אמר ש... או שאומרים שבונה, אני לא מבינה את זה. אני אסביר. רק בשנה שעברה למס אמרו שבנו 2,500 יחידות. הן תוכניות ישנות שאושרו עוד בימים עבר ובנו. רוצה שאני אספר לך, נגיד, איך הממשלה מתחמנת, אני אתן לך דוגמה. נניח שלפני 3 שנים או 2 אישרו לבנות 100 יחידות דיור, לא משנה איפה. עכשיו קיבלו החלטה להוסיף עוד 2 יחידות. חדשות, שלא אושרו אז. הממשלה מוציאה הודעה, אישרנו אתמול לבנות 102 יחידות דיור. ככה זה עובד, ואז צופה... וזה גם עובד הפוך, קלמן. לא, ככה זה עובד! בוא, עשי לי יריד, ככה זה עובד הפוך. זה גם עובד הפוך. לא, יריד, שנייה. שהמתנחלים בונים בלי אישורים, ואחר כך זה אין אישורים בדיעבד. תקשיב, הוויכוח בינך לבין אם צריך לבנות או לא צריך לבנות הוא ויכוח טוב. אני יודע, אנחנו מדברים... הוא לגיטימי, הוא ויכוח אחר. מה שאני אומר זה שמשקרים לנו. אז גם משקרים על כאן המספרית. תן לי, משקרים גם הפוך. אומרים שלא בונים, ואז בונים מאחזים בלתי חוקיים, בונים בשקט, ואז מאשרים את מה שכבר בנו. אני רק רוצה לטעות בדבר אחד. אל תגור אישיר למשפט אחד. לא, בסדר, יש לך. אני תראה, אם באמת לא בונים, מ-2009 מספיק, אז איך זה שנוספו מעל 150 אלף איש ליהודה ושומרון? שתי תשובות אני אתן לך. חלק גדול זה מתוכניות שהעוזר ברנדות בתקופתו אישרו מאחורי הגב שלו. בסדר? לא, זה תוכניות של מי? שמיר או אני לא יודע משהו. עכשיו, אבל זה מה שיש היום. זה מה שיש, וכל זה מחזירים לנו תוכניות ישנות. עכשיו, אני אגיד לך משהו שגם איתו יהיה קשה להתווכח, וכל כך יהיה קשה להתווכח שאני לא זוכר מה רציתי להגיד אותו. אז אני רק רוצה להגיד... רגע, נזכרתי. אתה משתלט לנו על התוכנית. הקבינט אישר בקדנציה הזאת לבנות באזורי C לפלסטינים הרבה יותר מאשר ליהודים. יש יותר פלסטינים. בואי, את מבינה, דנה, עכשיו את קולטת, את יושבת פה בתוכנית, את מבינה, ממשלת שמאל.
טוב, אני הולכת להסתכל. אני רק רוצה, מה זה משנה אם זה מישהו... איך פליישמן אומר עובדות זה לימניים? מה זה משנה אם זה מימי שמיר או מימי אני לא יודעת מה? ברגע שדה פקטו בונים יותר, או בונים. אם לא מאשרים היום, לא יבנו בעוד שלוש שנים. כאן יש לי שאלה אחת מספרית. אבל מאשרים כל הזמן וגם בונים. טוב, חברים, אנחנו פה בלוק של זה. העיקר, אני לא רוצה, סליחה. אני זה. לא, את נעלמת? כן, קצת. אז תדברי. אני רק רוצה לומר, האם זה נכון שמספרית בימיו של נתניהו בנו יותר, כן או לא? כן או לא? כמה? אומר כמה לא. זה מורכב, כי השאלה גם איפה בנו ומה זה בתקופתו, אם סופרים את כל השנים או חלק מהשנים. אבל בנו, והמורשת שלו זה היום, עוד שתי תחנות חדשות. לפני שנמשיך, זה משעשע אותי הדיון הזה, כי אני מרגיש את גישת המקסימום פה וגישת המקסימום. לא, האמת, האמת, האמת שהעולם מורכב, כולם משקרים. אל תבנה, רק אל תשקר. האמת שאין הקפאה ושבונים. אולי לא בונים מספיק, אולי אומרים שבונים יותר. והאמת היא שאני רוצה לסיים את הדיון הזה, אנחנו נראה אם היישובים יוקמו בישראל ונברך עליהם, ונבוא לחנוכת הבית. אנחנו נסדר לך שם בית. אני אוותר.